שדה יצחק, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילה דמיטב, אמן ואמן. כל השיעור הזה מוקדש להצלחת שירן ולירון אברהם, שיהיה להם הצלחה, שיהיה להם ברכה, ושיהיה להם סייעתא דשמיא תמיד, שהקדוש ברוך הוא יצליח אותם תמיד, בכל אשר יעשו יצליחו, ויהיה לכם נחת, ויהיה לכם אהבה, יהיה לכם שלום וראו תמיד אמן ואמן. לפני שהמצלמות נדלקו, אני שאלתי פה שלוש שאלות. ולשאלות האלה אני אענה בשיעור הזה, בלי שנשאל את זה פעם שנייה מול המסכים. ואני דווקא רוצה להתמקד רגע לפני שנתחיל בנושא שלנו. אולי אני כן רגע אחזור לפחות איזה שאלה אחת או שתיים. מי האנשים שאוהבים אותנו בלי אינטרס, שאלתי? ומה הדבר שהכי אדם צריך לו בחיים, שאלתי? ולגבי השאלה השלישית, זוכים מה הייתה או ש... מה הכי חשוב? לא. בסדר, אז אנחנו תכף נענה על הכל ביחד, ואני אגיד לכם למה אני נוגע בנקודה הזאת. תראו, אנחנו נמצאים בתקופה מאוד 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 קשה. זה לא סוד שהתקופה היא לא קלה. אין מבחינה כלכלית, אין מבחינה נפשית, אין מבחינה פיזית. מכל הבחינות, אנחנו בתקופה לא קלה בכלל. ומכאן ועלה מה יהיה, רק הקדוש ברוך הוא יודע. מה נראה שיהיה? תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. אם איך שזה נראה עכשיו, זה רק התחיל. זה לא הולך להיגמר, זה רק התחיל. ובשביל לשרוד בתקופה הזו, צריכים להיות מוחזקים בשלושה דברים בעיקר. זה אמונה, זה חסד, ולהעריך אנשים טובים. כי בסופו של דבר, היום טוב בחיים לא מובן מאליו. אם יש לך משהו טוב, זה לא מובן מאליו. אם יש לך חבר טוב, שמור קרוב אותך, אותו אליך. כי זה לא מובן מאליו שיש אותו. היום לצערי, לעשות טוב אחד לשני, זה לא משהו שהוא נמצא בכל מקום. אולי פעם, השאלה השלישית ששאלתי, דרך אגב, אני אענה עליה, אמרתי, אני לא אחזור על זה, אבל זה איזה חיים יפים יותר, של פעם או היום, זה מה ששאלתי. ותכף אני אענה בשיעור הזה על הכל, מהכל, מהכל. תראה את המתוק הזה. הוא רק בחיים של היום והוא מחכה כבר פעם. איזה מתוק הוא. לירון, אני אגיד לך למה. תראה. המדרש מביא שבדור האחרון זה יהיה דור שהכי פחות אפשר לסמוך על בני אדם. זאת אומרת, אם נעבור על כל המדרשים ונעבור על כל הגמרות, לפני 2000 שנה, אני כבר לא מדבר על האחרונים של המאות שנים האחרונים, מדבר איתך על 2000 שנה אחורה, לא 220 ו-200, 2000 שנה אחורה, כתוב לנו, אין לנו על מי להישען, רק על אבינו שבשמיים. אז אפשר להבין שכבר אי אפשר להישען על החבר ולסמוך על מישהו, רק על הקדוש ברוך הוא. מאיפה לומדים את זה? את זה לומדים מהכבד אבז, לא צוחק. כולם אוהבים פה בשרים, ברוך השם, במיוחד את האבז. והכבד אבז מלמד אותנו, לא רק שהוא הכי יקר, הוא גם מוסר יקר לחיים. מה המוסר? אתה יודע כמה סוגי אבזים יש? כל מיני סוגי אבזים, כן? אבל יש שני סוגי אבזים עיקריים. יש אבז שנקרא אבז הבית, ויש אבז שנקרא אבז הטבע. אבז שגודל בחוץ. אבז המדבר בשפה התורנית. אבז המדבר. זה אבז שגודל בחוץ במדבר. ואבז הבית זה אבז שגודל בבית אצל מישהו שמטפל בו. אומר המדרש פלא. יום אחד, אחד האבזים שהם בעצם אחים, אמר, בא בטרוניה לקדוש ברוך הוא, למה אני שצריך לאכול? אני כל פעם זועק לך ככתוב, הכפירים שואגים לטרף, לבקש מאל, אוכלם. והכי שרוצה לאכול, פשוט. הוא לא צריך לבקש, על הבוקר הבעל הבית שלו, מכין לו חביתות וחביתורתי וחלומי, בלי חלום. אבל מאכיל אותו. יום אחד הוא מאוד כעס על זה, והוא החליט שהוא לוקח את שני הרגליים שלו, והולך לכיוון אח שלו. אני אומר לעצמו, כל הזמן שצריך לאכול מחפש בפחים, מחפש בחולות, מחפש איזה נבלה זרוקה, איזה חיה שאיבדה את הדרך, התייבשה, ואז מה שנשאר מנה אכלתי. ואח שלי קם בבוקר, מוקפץ, נהנה, תיחס חם,
יום אחד הוא אמר, אני שואל את אח שלי, מה פשר הדבר? למה לי קשה ולך קל? אומר המדרש, הלך זה אל אחיו, ובדרכו אליו טעה במוחו, טעה במחשבתו, למה אני כל כך, למה ככה חיי, ככה חיי מרים ושל אחים מתוקים? מה ההבדל בינינו? אומר המדרש שהגיע לגדר בעלי אחיו, הגדר של הבעל, הבית של אח שלו, ראה את אח שלו האווז על המנגל של בעל הבית. עשו מאח שלו כבד אווז. ואז הוא הסתובב, ברח למדבר ואמר, איזה טוב הקדוש ברוך הוא. אשרי מי שבוטח רק בקדוש ברוך הוא. מפה אומר המדרש, תלמד, שאתה סומך על בני אדם, ושאתה נסמך על ידי בני אדם, והם מטיבים איתך, והם מעשים אותך, והם מסבנים אותך, ומאכילים אותך, ומפתמים אותך, זה כדי לשחוט אותך ולאכול אותך על המנגל. אבל שאתה סומך על הקדוש ברוך הוא, ולפעמים יש ימים קשים, ולא על בני אדם, אולי לפעמים אתה נשאר רעב או אוכל בסוף, אבל בסוף אתה נשאר חי. מי שבוטח באנשים, בסוף הם מתהפכים עליו, והם אלה שבעצם מחייבים לו והורגים אותו. ומי שבוטח על הקדוש ברוך הוא, לא משנה כמה קשיים אתה עובר, בסוף אתה לפחות נשאר חי עם מה שעברת. גם החיים שלנו ככה, לירון. אדם בחיים יכול להשיג כסף, יכול להשיג חברים, יכול להשיג אישה טובה, יכול להשיג בית יפה, יכול להשיג מעמד גבוה. כל אלה, אומר רבנו בחיה בן פקודה, תזכור, לא מקנים לך אושר בחיים, שמחה ויציבות. כל אדם היום רוצה להרגיש איזו יציבות, נחת, איזו שמחה, איזושהי תחושה שבסדר טוב לי. אומר רבנו בחיה, אני מבטיח לך, פגשתי עשירים, פגשתי יפים, פגשתי מצליחנים, פגשתי את כולם. לאף אחד אין הבטחה שהוא יהיה מאושר כל החיים. לאף אחד לא מובטח שלא נחת עד 120. פגשתי אנשים עד גיל 70, ימי שנותינו בהם 70 שנה, היה להם טוב 70 שנה. 10 שנים אחרונות עד שהם מתו, היו מוכנים למות שנולדו מרוב מה שהם עברו. אומר רבנו בחיה, פגשתי הרבה אנשים בחיים. היה להם הכל. אבל דבר אחד, אם היה חסר להם, ידעתי שאין להם שום דבר. וזה אמונה. אומר רבנו בחיה, מי שיש לו אמונה, יש לו הכל בחיים, לירון. למה יש לו הכל בחיים? כי גם שאין לו, הוא יודע שזה לטובה מה שאין לו, אז הוא מרגיש שיש לו. אבל אדם שיש לו הכל ויום אחד קיבל איזו סתירה, או לקחו לו את מה שיש לו, אז הוא בטוח שאין לו מזל והוא גמור והוא מרגיש שאין לו. לכן אמונה יותר חשוב מכל המצוות בתורה, קודם כל אמונה. כי אמונה זה תחילת כל קיום התורה והמצוות שלה. אם אדם לא חי באמונה, הוא לא חי. סיפרתי את זה בכמה שיעורים שלי. היה כפר של יהודים פשוטי עם, חיים של פעם, עניים, פשוטים. בית קטן, כמה אחים בחדר, ההורים ישנים על הרצפה, הכל קטן אבל חם. בא איזה אחד רשע עשיר, ורצה לבנות בית בעיירה הזו, ולהלכה כתוב, שלא טוב להכניס איש רשע לתוך השכונה, לתוך העיר שלך, הוא משפיע על כל גורל העיר והשכונה. והם לא הכניסו אותו, לא נתנו לו להיכנס. והוא אמר, אני אלך לראש העיר, ראש העיר יסדר לי את הכל. למה? ראש העיר משוחד קצת, למרות שיש פה הרבה יהודים, ויש פה כמה שככה זה, הוא מלך כזה. בא למלך, אמר לו, תשמע, תשיג לי בית. אמר, תראה, נראה לך שאני משוחד, אבל אני לא כזה משוחד. אני לא יכול להשיג לך כלום. תפנה לי כמה אנשים, תן להם סכום, יאללה, נבנה שם. לא ילך, זה יהודים, הם אוהבים את חלקת אדמה שלהם, לא ייתנו לך. טוב, תנסה, ניסה, לא הצליח. בא, אמר לו, תקשיב, אני אתן לך סכום לא מבוטל, כך, תן לי חלקת אדמה בעיר שלך. אמר לו, תראה, אהוב שלי, אמר לו, תראה, לתת לך חלקת אדמה, אני לא יכול לתת לך, אין. אבל אם תמצא בתחום הגדר של העיר חלקת אדמה פנויה, סמן אותה, תגיד לי אבוא, ואשר לך אותה. הלך לכל העיירה, חיפש, אין חלקת אדמה. לא מוצא. כולם גרים יהודים בהתיישבות. בא לצאת ליד הגדר,
יש חלקת אדמה כזו גדולה, לא קטנה, והיה שלג, היה קור כלבים. סימן, בא לראש העיר, אמר לו, מצאתי, אמר לו, איפה? אמר לו, ביציאה מהעיר, מצאתי. ממש בפתח שמצאתי, אמר לו, בטוח, סימנת, ראית? אמר לו, כן. בוא תצא, אמר לו, לא, קר, שמקר, קור כלבים, מה תצא עכשיו? סימנת, אני סומך, ראית שאין שם מגורים? לא, אין מגורים. אין שם איזה תחנה, אין שם כלום, רק אדמה, שלג, לא יודע, כן, כן. אמר לו, טוב, כמה מטרים וזה, תספור, תחזור אליי. ספר, אמר לו, תשלם לי כך וכך, קח את האדמה. שילם לו, לקח את האדמה. הביא מלא פועלים. מה זה פועלים? עכשיו, היהודים, כדי לצאת מהעירה, זה כמו שדה יצחק. יש פה יציאה אחת, נכון? אתה כדי לצאת, אתה לא יכול לצאת ממקום אחר, אתה צריך לצאת דרך השער. יש שתיים. חיים שלי? תחילה כפרה. הלוואי שזה תהיה טעות הכי חמורה של שתי יציאות. יש שתי יציאות. דרך השטח לפיתות. אה, לשטח קושקוש. טוב, אז היהודים יצאו מהמקום דרך השער. עכשיו הוא בונה, מה בונה? ארמון. מה זה ארמון? לא בית קטן, חדרון. ארמון. והוא בונה ובונה ובונה. היהודים יוצאים, נכנסים, צוחקים עליו. מה זה צוחקים עליו? מסתלבטים עליו. הוא כנראה אמר, טוב, משוגעים, אלה היהודים האלה משוגעים. הוא גם יהודי, אבל הוא קצת כזה אלה שעומדים משלטים בושה בושה בעצמתים. לא משנה. בקיצור, חוזרים, הולכים. יום אחד הארמון שלו עומד, מה זה ארמון? מרפסת. לירון כפר עליך, המרפסת שלו, זה בגודל של אולי 200 מטר מרפסת, אבל משקיפה לה. ויום אחד עומד במרפסת שלמות. עובר איזה יהודי אחד בדמות של רבי, מה זה צוחק, צוחק, ואומר, היי ריבון, כמה טוב השם. הוא התעצבן, ירד אליו. אמר לו, תגידי, אני לא מבין. אתם היהודים האלה, המסכנים האלה, הדתיים, חיים בבית קטן. תראה איזה ארמון בניתי, אתם עוד 1,000 שנה לא יכולים לבנות ארמון כזה. מה אתם צוחקים עליי? אמרו לו, לא, אנחנו לא צוחקים עליך, אנחנו בכלל צוחקים, אנחנו אנשים שמחים. הוא לא האמין לזה. עברו כמה ימים, הוא סיים את הבית, עשה חנוכת בית בשיטה שלו, לא כמו שלנו. יהודי כזה, אתה יודע, כזה מה... כן. בחנוכת בית שהוא עשה, הזמין את כל הרשעים מכל הערים אליו, והיהודים נכנסו לעיר באותה שעה, וכולם צוחקים. הוא קיבל עצבים, ירד למישהו, תפס לו בחולצה, אמר לו, תקשיב. אם אתה לא אומר לי למה אתם צוחקים, אני שוחט אותך ואת כל היהודים. אמר לו, לא, אני לא אגיד לך, שמה לא אגיד לך, שמה כן אגיד לך. אמר לו, אם אתה לא אומר לי, אני שוחט אותך. אמר לו, תראה, אני אגיד לך בתנאי אחד, כן. לא תתבאס? מה יש להתבאס? תראה איזה, מה? קווים לא ישרים, הקרניזים לא עומדים ישר. מה, הספוטים, לא, מה, מה לא בסדר? אמר לו, לא תתבאס. אמר לו, לא. תגיד לי, לא תשחט אותי, לא. אמר לו, תראה, אנחנו יש לנו בית קטן על האדמה. נו, ואני מה? אומרת, יש לך בית ענק על שלג כפור. אמר לו, מה? אמר לו, לנו יש בית קטנצ'יק, אבל על האדמה, עם יסודות. אתה בנית בית ארמון, אבל על שלג כפור, עוד חודשיים תגיע שמש. יגיע הקיץ, הבית שלך יפול לנהר. אומרת הגמרא הקדושה, ככה זה אמונה. אמונה, יש לך בית קטן, מגיעים רוחות, מגיעים שלגים, מגיע קיץ וחורף, אתה על הקרקע. בלי אמונה, יש לך ארמון. אבל כל ניסיון קטן, כל קצת שמש, קצת חם, קצת לא נעים, אתה נופל למטה. בחיים יסוד של כל יהודי זה אמונה. אם אין אמונה, אכלנו אותה. אני, ברוך השם, זכיתי להסתובב בכל המוצבים בארץ אצל החיילים. עד שאני מגיע לשיעורים שלי היום, אני זוכה להסתובב בין בדרום, בין בצפון. הייתי במחנה, הייתי באיזה מקום, ממש ברצועה, על הגדר. שאלתי את החיילים שם, מתוקים, שאלתי אותם, תגיד לי, לבריאות, כשאתם נכנסים, אין בכם פחד? רמב״ם כותב שאסור לחייל להיכנס לקרב אם יש בו פחד. אסור.
שאלת, אין לכם פחד, בכל זאת, שמה, אתה הולך, אתה לא יודע אם אתה חוזר. עוברים לך כדורים, נונטט, קור, שמות של מלאכי חבלה ומחבלים ושם ירחם. אתה לא מפחד? התשובה של כל החיילים, לא יודע אם הם דתיים, לא דתיים, חילונים, ימין, שמאל, לא יודע, מרכז, לא יודע מה, הוא לא מעניין אותי. התשובה של כולם הייתה תשובה אחת. אומר לי, רבנו, ממה אני אפחד? אני הולך עם אמונה שאני יודע שאני הולך ואני חוזר. מה מחיה בן אדם ומחזיק בן אדם, אפילו בשדה קרב, בתוך לב עזה? האמונה. אנחנו היום פה במדינת ישראל נמצאים בשדה קרב יומיומי. אם זה מנהרות שמטיילות לכם סביב הבית ומתחת לבתים, ואם זה פיגועים ברעננה ובכל מיני מקומות במדינה, ואם זה אויבים מבחוץ ואויבים מבית, וכל היום אנחנו סביב לשמוע כמה דם יהודי נשפך. אנשים פה עדיין מחזיקים מעמד ומסוגלים לצאת לעבודה ומסוגלים לחייך רק בזכות דבר אחד. שיש לנו אמונה שיש רק אחד שבסוף יעשה טוב לכולנו. אם לא היינו מאמינים בזה והיינו מאבדים תקווה, לא היינו יכולים לצאת אפילו, לא היינו יכולים לחייך אפילו. כי אם הבשורות שמקבלים פה כל יום, אני לא יודע מי יכול באמת לחייך. מה גורם לנו לחייך ומחזיק אותנו? לירון האהוב שלי, אמונה. רק אמונה. אתה יודע, השאלה שלי, השנייה ששאלתי הייתה, מי הם האנשים שעושים לנו בלי אינטרס? אז יש מעט כאלה בעולם, ולדעתי כבר עם המצב שלנו, כי שאלנו באיזה דור עדיף היה להיות פעם או היום, אני אומר לך של פעם. מסיבה אחת, פעם היה לאנשים יותר חמלה מאשר היום. היה יותר זמן לעשות טוב מאשר היום. היום אנשים איבדו את הערך של הזמן והחמלה. אתה יודע, אני מסתכל על הדור של סבא שלי וסבתא שלי. אני מסתכל על הדור של הילדים שלי והנכדים שלי. ואני רוצה להגיד לך, אתמול שהנכד שלי היה בידיים שלי, אז שאלתי את עצמי, לאן הנכד הזה הולך לגדול? לאיזה דור, לאיזה דור, לאיזה תקופה של כזו שנאה מטורפת אחד כלפי השני, של כזו שנאה אחד לשני, שאנשים פה כל היום מחפשים לעשות רע אחד לשני, להקוץ אחד את השני, להקליט אחד את השני, להלשין אחד על השני, להפיל אחד את השני. אני גדלתי בבית אצל ההורים שלי, אצל סבא וסבתא שלי, שאם למישהו היה רע, הם היו עושים לו טוב. אם מישהו חסר, משלימים לו. היום אם מישהו רע לו, אז הוא פונה למישהו שיעשה לו יותר רע. אם מישהו לא טוב לו, הוא ימצא מישהו שיעשה לו עוד יותר לא טוב. כאילו, פעם היינו מוציאים אנשים מתביעה. היום מטביעים את התובע. יעני, עושים לו וידוי הריגה. הקדמה הזאת הרסה הרבה. אבל במיוחד את המוסריות שלנו. אני תמיד אומר את זה. אבא שלי בחיים לא ישן ליד אבא שלו. אף פעם. ופעם אחת שהוא כמעט תפס אותו, אבא שלי בלע את הסיגרה בפה, הוא סגר אותה ביד. והיום אתה רואה דור צעיר של אבא ובן מעשנים ביחד, ג'וינטים. הבן עושה עיגולים, האבא מפגר דוחף חצים. כאילו זה דור שאיבד כזה מוסריות. לכזאת תת רמה ירדנו. כשאתה מסתכל על הדור של פעם ששאלתי מה הפעם או היום, פעם בחורה הייתה יכולה להכניס הביתה גבר אם הוא לא התחתנה איתו. פעם היה דבר כזה, מכניסים חבר, ידיד הביתה, סוגרים דלת. פעם זוג נשוי בבית של ההורים לא סגרו דלת. זוג נשוי, היה כבוד, היה צניעות, היה ערך. פעם בחורה, מה הייתה, אני מכניסה חבר הביתה, ככה לפני חתונה סוגרת דלת? בחיים לא, אין דבר כזה. היום, שם ירחם, ילדות קטנות. בגילאים, לא גילאים, עוד לא הגיע לגיל של התפתחות, חבר שם ירחם. מה, מה? הוא אומר לא יהיה דלת. לא יהיה דלת. לא יהיה דלת, לא יהיה קיר. בואי נה, על מה אתה מדבר? איזה אין דלת? היום מוצאים את ההורים מהבית, על מה אתה מדבר? על מה אתה מדבר? אתם חיים בללנד, כל אחד גיבור בדיבורים.
פעם היה דבר כזה, בחורה יוצאת בגיל 17-18 למסיבות, בחיית. היום ילדה בת 16-17 במסיבות טבע מחמישי עד יום ראשון, דלוקה על סמים שחמור בולע אותה מתעלף. אמרתי להם, לא משנה למי, אחד הנגנים של אייל גולן, אמרתי לו, תגיד לי ככה, אומר לי, אתה רבנו, אתה מיושן, איזה אלכוהול, איזה סמים, היום כולם בולים כדורים, כל כדור יותר משוגע מאחר. אתה פעם, לירון, ראית את אמא שלך מסטולית? ראית את אמא שלך סטלה, נכנסת הביתה? היום ילדים גודלים לאמא, סטלה חרבות. אמא באה מבוסמת, שטויה, מקיעה, השתבח שמולה. אנחנו גדלנו, אמא שלי הכי הרבה ששתתה, זה היה מיץ ענבים טבעי. אם מהזירו נהייתה מסטולית. זה דור אחר. זה דור שיש בו הרבה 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 בושה. הרבה הרבה חוסר כבוד. הרבה הרבה חוסר ערכים. לכן דווקא בדור הזה, צריך כמה שיותר אמונה, יהדות, ערכים, דרך ארץ. כי זה דור שאיבדנו את זה לגמרי. אחר כך שואלים, למה יש לי את הצרות? למה יש לי בעיות? למה, למה? אתה הבאת על עצמך. בחוסר אמונה שלך, בזה שביטלת את האמונה ממך, בזה שביטלת את הלימוד מוסר וקיום התורה שלך, בזה שרצינו לאכול פה את הכל ונשארנו רעבים. פעם היינו אוכלים מעט, נהנים מעט וסביעים הרבה. היום אוכלים הרבה ורעבים המון. לצערי, מהכל בחיים. ועכשיו אני רוצה לגעת בדבר האחרון שעליו דיברתי. ששאלתי מי האנשים שאוהבים בלי אינטרס. תסלחו לי, לא בשביל לפגוע במישהו, חס שלום. גם לי יש חברים וחברים טובים, וגם לי יש אנשים פה שאני מכיר אותם הרבה הרבה שנים, שגדלתי איתם, שאני אוהב אותם. אהבה אמיתית, אהבת נפש. באמת לא אחד ולא שתיים ולא שלוש. אנשים שגדלנו ביחד, ברוך השם, גדלנו אחד מול השני עם השני. אני רוצה להגיד לך משהו. החיים מלמדים דבר אחד. שבסוף האנשים היחידים בעולם הנאמנים זה זוג הורים. יש שניים שבחיים לא עוזבים אותך. יש שניים שבחיים לא ינטשו אותך. יש שניים שלא משנה מי אתה, מה אתה. אם אתה מכוער, יגידו חתיך. ואם אתה נרקומן, יגידו צדיק. ואם אתה טיפש, יגידו חכם. ואם אתה יוצא אלום קרב מעזה, הם לא יגידו, אני צריכה להמשיך את החיים שלי כי אני צעירה. ואני מאוד צעירה ואני צריכה להמשיך את החיים ואני לא אמורה לטפל עכשיו באדם נכה. אלום קרב מעזה, זומבי על כיסא גלגלים, צעיר, מבוגר. יהיה אחד שיסחוב אותך. יהיה אחד שיגיד עליך שאתה יפה, חכם וצדיק, גם אם אתה לא. יהיה שם אחד, אחדים, שלא יתברו אותך מזונות. ולא יארסו לך את השם. ואם חס ושלום תתפסו ביחד על איזו הונאה, הוא לא ינשין עליך. הוא מוכן לסבול בשבילך, גם בגללך. זה אבא ואמא שלך. תזכרו את זה. כולם ימחרו אותנו, או שיכולים למחור אותנו. כולם יבגדו בנו, או שיכולים לבגוד בנו. יש זוג שלא בוגד. זה הורים. זה זוג שאם כואב לך האצבע, הוא מוכן שיורידו לו יד. ואם חסר לך, הוא מוכן למחור הכל למען שיהיה לך. אם את זה נאבד או נשכח, אנחנו בעצם איבדנו את העיקר של החיים. כי אני פוגש אנשים. אני פוגש היום אנשים. תאמינו לי, הזוועות שאני שומע בשיחות בדרכים, לירון, השם ידי, אמרתי היום לאיזה אבא שיש לו 4 ילדים. תקשיב לי. בן 65, 6, תקשיב לי, הבן שלו ואני חברים כמו אחים, מתחנן אליך, יש לך כסף? אספת כסף, כל החיים עבדת, אספת? כן. שרוף את הכסף, תהנה בכסף, לך תבלה, תעשה מצוות, לך לאיזה מלון תנוח, לך לאיזה מסעדה טובה תאכל, תברך תשב, לך תהנה. למה? אמרתי לו, תקשיב. היום תראה מה זה הורים מסכנים. עובדים, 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 אוספים, גדלים ילדים, עובדים, אוספים, לא מספיקים ליהנות, מתים.
ובסוף הכסף שהם השאירו הופכים את הילדים לאויבים. אתה לא יודע כמה מלחמות על ירושות יש בבתי משפט. עורכי דינים היום מבוקשים בתחום של ירושות וצבאות. מי צריך את זה? אני אומר את זה לכל אבא. תאמין לי, לכל אבא. אם אתה יכול למנוע מהילדים שלך, הילדים הכי אוהבים בעולם, הכי חברים בעולם, בגלל כסף. אני בכלל לא אומר את זה בכללי. אם אפשר שאחים לא יעבדו ביחד, אף פעם אל תעבדו ביחד. אם אפשר שאחים לא יעבדו ביחד, אל תעבדו ביחד. אם אפשר שאחים לא יגורו אחד ליד השני, אל תגורו אחד ליד השני. אני אומר לכם, המרחק מביא קירוב. מה, מה? יניב, אבל יניב, דע לך, יניבוש, אני ואתה מכירים 25 שנה אם אני לא טועה. נכון? אני אגיד לך משהו, יש פה... אני אומר לך מהחיים, תראה, אנחנו עשינו טעויות בחיים, טעינו, עברנו, החיים הובילו אותנו לאן שהובילו אותנו, והגענו לאן שהגענו, ואני אומר לך, יש, אין חכם כבעל ניסיון. יש, תדע לך, יש שלושה סוגי חוכמה. יש, ככה מביא המדרש, יש חוכמת הספר, אדם למד ספר יניבוש, והוא יודע מהספר, מה שהספר לימד, אני לוקט חוכמה. יש חוכמה אחרת, היא נקראת חוכמת החיים. מה זה חוכמת החיים? מהניסיון של מה שעברתי, אני אומר לך, תעשה או אל תעשה. יש חוכמה יותר גבוהה. חוכמת הטעות. זה על טעויות של אחרים, תלמד שלא תעשו אותם אחריהם. כאילו הם עשו? מה זה תורה? תורה זה אין באמצע, זה או צדיק או רשע. אל תעשה מעשה רשעות, תעשה מעשה צדקות. אני אומר לך, שהטעות הכי גדולה היום, אני אומר לך, אני מכיר אחים, 50 שנה היו ביחד. גרים אחד עד עד השני, צמודים. הכסף הפריד ביניהם. הקרבה גמרה אותם. האישה, לא משנה מה התירוצים, הכי בריא, הפרד ומשול. אתה רוצה שנשאר? אני אומר להורים לפעמים, איזה טעות אתם עושים, כאילו, מה הטיפשות הזאת? לא, אני רוצה שהם יגורו אחד ליד השני. וואלה, את גומרת אותם. תדעו לכם, אני אומר לכם פה לירון, רוב האנשים שהורסים את המשפחתיות שלהם זה ההורים בעצמם. הורים הורסים את הביחד של הילדים. וואלה, תן להם שיתגעגעו. אתה יודע, שהקדוש ברוך הוא אמר לך, תקדש את אשתך, הוא לא רוצה לקחת ממך את אשתך, הוא רוצה שהיא תישאר אשתך, שהיא תהיה שלך. אבל הוא אומר לך, רגע, אתה רוצה לאהוב אותה כל החיים? אתה רוצה שהיא תאהב אותך כל החיים? יהיו לכם 12 יום שתהיו מופרדים. 12 יום. שתדברו, תדאגו, אל תיגעו, אל תתקרבו. למה אבא? קידשתי אותה. הרי את מקודשת לי, כדעת משה בישראל. היא שלי, היא שלך אומר השם. אבל גם בהם שהיא שלך תתרחק. למה? אבל אני מבין שאתה רוצה. תתרחק, למה? כי אני רוצה שתאריך את הקרבה. שתגיע הקרבה שהיא תטבול, תאריך כל יום ושעה. תגיד, הוא נשאר עוד יומיים, הוא עוד יום. יהיו הולכים להיפרד, הולכים להפריד את המיטות. אני רוצה שתאריך. אתם יודעים, בחיים זה כלל. מי שיש לו חנות של שוקולדים, מקים מהשוקולד. מי שיש לו חנות של בקלאות, כבר לא יכול לראות כדאיף. למה? שיש לך משהו תמיד יותר מדי, אתה מקיא אותו. טבע האדם תמיד הוא רוצה להתגעגע, הוא רוצה להיות קרוב למשהו שרחוק. שמתקרב, הוא מתרחק בעצמו. לכן, אחד הדברים הכי חשובים בשביל להשאיר את המשפחה שלמה, אני תמיד אומר את זה. את האחים צריך לקרב שהם קטנים. זאת אומרת, לתת להם ביחד להיות בחדר, תראה איזה טמטום. שב, שב צדיק שלי, שב. תראה כמה טמטום. תראה איזה עולם הפוך. תראה מה זה פעם והיום. פעם, 3, 4, 10 בחדר אחד, גדלו ביחד. התחתנו, כל אחד הלך למקומו, נשארו אחים כל החיים. היום תראה מה עושים. נותנים לכל אחד חדר משלו שהם קטנים, וכל אחד בפרטיות שלו, בלבד שלו, באני שני, ואז שהם גודלים רוצים לקרב ביניהם, והם בעצם כבר אויבים מגיל קטן. הם כבר רגילים להיות מופרדים בחדרים, אז הם רוצים, הם מתרגלים להיות מופרדים. עכשיו מקרבים אותם בכוח, זה לא ילך.
השיטה בחיים לגדל אותם ביחד, לתת להם את היחד שהם גודלים להפריד. ובעצם שהם גודלים ונפרדים, הם נשארים קרובים. אחים שעובדים ביחד, הסוף שלהם זה להסתכסך. בכל מקום שאני הולך, האחים הכי ביחד, הכי ביחד, בסוף הם גמרו לחוד. האישה, הכסף, הוא עבד עליי, הוא עובד פחות, לא יודע מה. עסקים לא עושים עם אחים, לגור קרוב לא גרים עם אחים. תאמינו לי, טוב שכן קרוב מאח רחוק, לא כי השכן הוא טוב. כי עדיף שהקרוב יהיה שכן ולא אח. פשוט. אתה רוצה להשאיר את אחיך קרוב אליך? תתרחק. אתה רוצה שהוא יאהב אותך? תתרחק. תאמינו לי. לא, יש כאלה שהם קרובים ואוהבים, הכל טוב. אבל תאמינו לי, זה לא בריא. לא בריא. מי צריך את זה? בשביל כמה מאות ואלפי שקלים וכסף שנשאר כאן לאבד את האחים? לאבד את המשפחתיות? אתה יודע מי הכי הרבה סובל מזה בסוף, לירון? ההורים המסכנים. שהילדים שלהם אויבים במקום אוהבים. לכן, על מי כתוב בתורה איש מצליח? על מי? מה כתוב? היי יוסף איש מצליח. אחד ההצלחות הכי גדולות של אבא בחיים זה שהקטן מטורף על הגדול ורוצה שהגדול יהיה ענק, והגדול רוצה שהקטן יהיה גדול וענק. לכן מברכים כל שבת הילדים, יש שמחה אלוהים כאפריים וכמנשה. למה כאפריים ומנשה? מה, חסר צדיקים ושבטים בישראל? למה שניהם? כי לא רק אהבו אחד את השני. הקטן רצה שהגדול יהיה גדול, והגדול ביקש שהקטן יהיה גדול. היום הקטן רוצה להיות הגדול, והגדול רוצה להישאר הגדול. זה שאומר את הגמרא, יש דור של מה ששלך שלך ושלי שלי, יש דור מה ששלי שלך ושלך שלי, ויש דור שמה ששלך שלך ושלי שלך. אנחנו היום במה ששלי שלי ושלך גם שלי. לכן בדור הזה, בזמנים האלה, לירון האהוב שלי, אחרי ככה 40 דקות איתכם, שעברו מהר, כמו דקה. ממש עבר מהר. אתה יודע, אבא שלי תמיד אמר לי, אם עבר לך מהר, סימן שנהנית. מקווה שנהננו, לא יודע. אבל עבר מהר. אני רוצה להגיד לכם משהו ב-40 דקות שאני יושב כאן ומדבר איתכם. אולי באמת לסיכום ולפינאלה של הערב המתוק הזה. קחו את השיעור הזה, קחו אותו בעיקר של הדבר העיקרי ביותר. קחו את הדברים הטובים ותשמרו עליהם. קחו את הדברים החשובים ותשאירו אותם עיקריים ולא תפלים. אני אומר את זה, אמרתי את זה גם היום שהייתי בשיעור הראשון שלי בחבר, באפולה שם. אמרתי, בדרך כלל אנחנו מעריכים שמאבדים. אנחנו הולכים לבקר את ההורים בבית העלמין. לכו לבקר אותם שהם בבית. אל תפספסו את היום הזה שהם עדיין חיים. בדור שלנו היום, תסלחו לי שאני אומר את זה בכנות, אל תיפגעו. אחרי החיסונים שקיבלו פה המבוגרים, אנשים פה מקבלים כל יום אירוע לב ודום לב ואירועים מוחיים. אנחנו לא יודעים מתי יגיע הצרה הזאת בכל בית. יש לכם הורים בחיים? תבקרו אותם. תעלו אליהם. תדפקו בדלת, כנסו אליהם. אל תפספסו את השעה והיום. אף אחד לא יודע מי אותם מחר. אני אומר לכם את זה. אני פוגש הרבה אנשים לאחרונה, שהוא אומר לי, אם הייתי יודע שזה היום האחרון שלו, הייתי כל התקופה האחרונה לא עוזב אותו. מי שיודע מתי היום האחרון של ההורים שלנו, שיחיו עד 120. כל עוד הם חיים, תכבדו אותם, צמחו אותם, תאריכו אותם, תנשקו אותם. בושה. סליחה שאני אומר את זה, לא פה, ודאי לי. אבל אדם עושה על האש, מזמין חברים. אחד הוא לא מזמין את אבא שלו. עושה איזה סעודה, כולם מוזמנים. אלה של הזמני, אלה של השבועיים, שלוש. אלה שיבגדו בו ראשונים. אלה שאיך אומר דוד המלך, גם משלומי אשר בטחתי בו, אוכל לחמי, גדיל על היקב.
יום אחד מי ילך עם אשתך? החבר הכי טוב שלך. מי ייכנס את מדינה עליך? הנהג שלך. אבל אחד בחיים לא ימכור אותך, אבא שלך. את כולם הזמנת, את אבא שלך לא. לכולם קנית, לאבא שלך לא. אמרת לחבר, בוא, הכרטיס עליי, בוא, נהנה, יוון, עליי, אחי! בוא! מתי הזמנת את אבא שלך פעם האחרונה לאיזה חופשה בים המלח שינוח קצת? חבר של חודשיים זמני, מזובל, כן? אבא שלך, הקבוע, המתוק הזה, שמוכן למות למענך, לא? זה מה שנהנו. עדיף תפל מעיקר, עדיף זמני מקבוע. משלם למלצרית, איך קוראים לך? מורן. מורן היא כפרה עלייך, אין עלייך, איזה שירות, מורן? אין, מורן היא? אין כפרה, מורן? מורן אש? איזה שירות, מגיע לך. כמה יצא החשבון? 900. 200 כפרה. מורן היא? 200 שקל שעה שירתה אותך, מה עשתה? נכנסה למטבח ויצאה. אשריה, מגיע לה. אבל אמא שלך... אמא שלך הולכת לקנות, נוסעת, סוחבת, מבשלת, מגישה, מנקה, שוטפת. מתי פעם אחרונה 200 שקל קנית על המתנה? מתי הבאת על אמא שלך איזה? מתנה יפה. מלצרית 5 דקות 200, אמא שלך כבר 30-40 שנה, מאכילה אותך. הבאת על איזה 200 ככה, אמא, שימי בכיס שיהיה לך. היום יש ילדים עושים חשבון עם אבא שלהם. או, עושה חשבון עם אבא שלו. אבא שלו שלח אותו להביא לו, תעשה לי טובה, לך למכולת, תעשה לי טובה, תעשה לי טובה, אני קצת פיצוחים וזה. כמה יצא? 85. כמה? 85. תפרגן, אבא, תשאיר 100. יחד אחד מנובל. פעם אחת אבא שלך שלח אותך לקנות. הזדמנות, סוף סוף קנית לו, גם על זה הוא צריך שלם. איזה בושה. איזה בושה. אין כיבוד הורים. זה כל זה אחד. שאין תורה, אין אמונה, אין יהדות. אז אתה מתרסק בשלג, גם יש לך ארמון. אתה מאבד את החינוך של הילדים, אתה מאבד את השמחה האמיתית. אתה מאבד את הכבוד, את המוסר, אתה מאבד הכל. כי יהדות זה הכל. בלי יהדות זה כלום. בגלל זה אני רוצה, ומאוד חשוב לי, שדה יצחק. קחו את המילים האלה, לא כדרך אגב, שמענו, תפנימו אותם. אם זה בלהעריך אנשים טובים, תעריכו אותם. אם זה בללכת אחרי השיעור הזה, ללמוד אמונה, כי מי יודע מה הניסיון הבא שיהיה לך. איפה, באיזה קרבה תיפול הצרה הבאה לידך. אנחנו לא יודעים. אף אחד פה לא יודע. היום יש מיליון ואחד ניסיונות, במיליון ואחד סיטואציות, עם מיליון ואחד מקרים לאנשים. וחיים כאלה קצרים, ספק אם אתה רואה מישהו מאושר באמת מהחיים. אז כדי להחזיק מעמד בחיים ולחיות, תאחוז באמונה. כי באמונה יש הכל. גם אם אין כלום ויש מעט, אתה מרגיש שיש לך הכל. כי אמונה תמיד ממלאת את החסר. חוסר אמונה... גם שיש לך הכל וטיפה חסר לך, אתה נדבק במה שחסר לך, וזה בעצם ממית את כל מה שיש לך. אז מי שרוצה לקחת לסיכום את השיעור הזה, מה להתחזק? לך תלמד אמונה. לך תתחזק באמונה. לך תקרא ספרים, שיעורים על אמונה. כי יום אחד כולנו נעבור פה, ניסיון או עברנו. ומה שיחזיק אותנו שפויים על הקרקע, עם עדיין טיפה חיוך ורצון לחיות את החיים, זה תנאי שיש לנו אמונה בפנים. דבר שני, ההורים שלנו. אני מבקש ממכם. אני לא יודע מי מההורים שלכם חיים, בריאים או חולים. אל תחכו ליום שיש לכם לחבק רק שיש. אם אפשר לחבק אותם היום, לכו. אם אפשר להגיד להם תודה עוד היום, תגידו. אם אפשר ללכת לשמח אותם היום, תשמחו. אף אחד לא יודע אם יגיע מחר. סיפרתי את זה באיזה שיעור שלי ובזה אני אסיים. יש לי בחור בן 17 וחצי, שהוא כל החיים אומר, לי אין תשובה, לי יש, השם לא יסלח. יש לו אבא,
כל הילדים מוצלחים, רק זה יצא אימא לאבא לב. עשה לאבא את המרור של החיים. מירר לאבא את החיים שלו. מירר, כל היום סמים, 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 סמים. אבא אמר לו, תדע לך, יום אחד אני אמות מצער ממך. אתה חושב שזה מצחיק שאני בוכה ממך? אתה חושב שזה מצחיק שאני מצטער ממך? יום אחד אתה תצטער שאני לא אהיה כאן. לא עצר. אבא שלו צועק, לא עוצר. מגיל 15 הוא עושה ככה לאבא שלו מרור. איש טוב, איש... כבר עבר בגיל צעיר צינטורים. לא מזמן. התיישב על הקורסה בבית. ולפני שהתיישב, אמר לבן שלו, דע לך, אתה עושה לי צער. אתה עושה לי צער, דע לך, אבל יום אחד אתה תזכר שהצער שעשית לי לא היה שווה לך. אני אלך מכאן, אבל אתה תחיה כאן מת עם מצפון כל החיים ממה שעשית לי. תזכור, אמר לו. התיישב על הקורסה, השם ידי. הבן בבוקר חוזר עם חברים. היה עם חברים. חוזר עם חברים, רואה את אבא שלו בחמש בבוקר על הקורסה ככה, אבא, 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 אין אבא. אתה חושב שילד הזה יהיו חיים? ילד הזה עד שהוא ימות זה לא חיים. כי ילד הזה לא העריך אנשים חיים. הוא נזכר בחיים שהם מתים. תאמינו לי, אל תצערו את הזוג, אל תצערו אף אחד, בטח לא את הזוג הזה. תסמכו אותם. תאריכו אותם, במיוחד שיש אותם. אני אומר לכם, כל מי שיש לו פה הורים, שעשו למענכם בחיים, בקשו סליחה אם פגעתם בהם. תנו להם נשיקה, אם לא נפגשתם איתם יממה האחרונה. סו אליהם. יום אחד לא אליהם נמסוע. רק לבית העלמין. לא יהיה בטלפון תצג הזה אבא. לא יהיה אמא. המציקים האלה. אבל אלה המציקים הכי דואגים ואוהבים. יום אחד הם לא יהיו. יהיו שמות. אבל את הערך הזה א' בית א' לא יהיה. נכון, זה בגימטריה. המילה בעלת שלוש אותיות. הכי קטנה בגימטריה. אין מילה א-א-א. אבא. גם אין מילה א-א. מילה מורכבת משתי אותיות. אז אין מילה א-א. המילה הכי קטנה בעולם זה א-ב-ת, אב. בשלוש אותיות זה אבא. הכי קטנות בגימטריה. באותיות, במילים. אבל עם המשמעות הכי גדולה. ואת זה אני רוצה שניצא מכאן מהשיעור עם זה. אמונה, הורים, ולהעריך אנשים טובים. קהל קדוש, כל השיעור הזה מוקדש להשבת החטופים במהרה, להצלחת עם ישראל הקדוש, החזרת החיילים לשלום, ושיחזרו כל חיילינו, בפרט ביניהם זאב בן צילה, אדיר בן יפית, שי בן עמליה, ולהצלחת כל, מה כתוב פה אני לא יודע, אבל שוטרי משטרת ישראל, וביניהם אלמוג בן נבה, וגם אני אגיד שזה שכל השוטרים, נתנאל וארז המתוק מחולון, וכל השוטרים שאני מכיר שהם באמת עמלים יום ולילה על המשמר, שיחזיר אותם השם את כל השוטרים הביתה לשלום. כמו כן גם לרפואת אלמוג רוני בן נעמה, הלל בת קרין, איתמר ישראל בן מירי משולם, וזיו בן קרול ויונתן בן דנה והדסה בת רחלי. משפחה יקרה, משפחת אברהם, לירון, אשתך, אני רוצה להגיד לכם תודה שהזמנתם אותי. תודה שלקחתם חלק בארגון הזה. תודה שהייתם כאן בשביל... שהיימולדת הזה יהיה מולדת עם השיעור הזה. נכון, אוכל זה חשוב והכל זה חשוב. אבל אני חושב שבדור הזה יותר חשוב לנו, לכולנו, זה לשמוע את המילים הנכונות.
ובעזרת השם שנצא מכאן לימים טובים ולשמחות ולבשורות טובות. אמן ואמן. שלושה דברים. שלושה דברים. קודם כל רוצה להגיד לכם תודה רבה. ממני, באופן אישי, תודה רבה. דבר שני, מזל טוב. יש לך הרבה מזל. שבעזרת השם תזכה לראות בנחת ואושר של כל יוצא חלציך. ובכל מעשיך תרבה נחת ואושר והצלחה. ואתה יודע מה אני מכינה? אני אחזור בי. אני מאחל לך ברכה והצלחה. ברכה, לא הצלחה. שבברכה תהיה לך הצלחה. כי יש הרבה אנשים שיצליחו, ואין להם ברכה במה שהם הצליחו. אני מאחל לך שיהיה לך ברכה. זו הצלחה גדולה. לא שווה שיש לאדם בית עם ברכה, והוא בוכה ומלא את המים מהדמעות, אין לו ברכה. לא שווה שיש לו רכב פאר, והוא יושב בו עצוב ונכה בנפש, בתוכו בוכה. יפה שהצלחת להביא אותו מפואר או בית מפואר. יפה שיש לך את האישה הכי יפה, זה הצלחה. אבל אם אין ברכה, אתה תפקה מהם. שיהיה לך ברכה, ושיש ברכה, יש הצלחה. שיהיה לכם ברכה גדולה. ושיהיה לכם תמיד, תמיד ברכת השם עליכם, אמן ואמן. קהל קדוש, שדה יצחק, אני יוצא, דבר אחרון, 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 אחרון חביב. מי שמכיר אותי יודע, אני ברוך השם, לא צריך מאף אחד שום דבר, לא חסר לי כלום ברוך השם. ברוך השם, ברוך השם, לא חסר לי שום דבר. גם שאני בא לשיעורים, אני בחיים שלי, באף שיעור, בשום שיעור, ואני גאה בזה. בחיים שלי, אף פעם, לא ביקשתי לא תרומות ולא התרמות, לא הוראות קבע, לא מתן, לא, אין לי דמי כניסה ואין דמי יציאה. אין אצלי את זה בשיעורים. אף פעם לא היה ולא יהיה. אני לא כזה, ברוך השם. הדבר היחיד שמחזיק את הארגון זה אנשים כמוך, כמו אשתך, שזמנתם שיעור ואתם חלק מאיתנו. בזכותכם אני יכול לשלם צלם, דלק, רכבים, נסיעות, צלמים, אורחים, הכל. אז באמת מפה אליך התודה. אבל ברגע הזה שאני יושב איתכם כאן, יש ילדה באזור שלנו שאני גר בו, שאני מכיר מאוד מאוד באופן אישי, שלפני פסח אמורה להתחתן. ילדה יתומה, בלי אמא מגיל 9 ובלי אבא. ילדה שגדלה אצל דודים. אני בחיים שלי לא עושה את זה. מי שמכיר אותי יודע, אני לא שם. אני מתבייש מזה, אבל בשביל לעזור למישהו אחר אני מוכן. בעזרת השם היא אמורה להתחתן. מי שירצה פה לעזור לחתן קלה אלה, לחתונה, לקנות להם לבית דברים, מוצרים. מי שרוצה לקחת חלק בלעזור לחתן וקלה לילדה יתומה, באהבה יכול לבוא, לתת, ואני באהבה, אני אדאג לתת להם באהבה גדולה. ושהקדוש ברוך הוא לא ייתן שלאף אחד יחסר משהו. אני אומר לכם, אחד הדברים שתמיד היו קשים לי, לראות את הילדים, אתה יודע, אני אגיד משהו שקשה קצת. הייתי בחתונה, רק בחופה, קיבלתי ברכה חמישית. סליחה שאני אומר את זה, אני לא אומר את זה על מישהו כאן, חס ושלום. הייתי בחתונה, הזמינו שלושה זמרים, כל זמר 70-80 אלף שקל. השירותים זה לא שירותים, זה היה קרטל של סמים. האירוע בית, אני אשתדל להגיד את זה בצניעות, בושת. זה לא חתונה היה. זה היה מסיבת יער, מסיבת טבע, גועל נפש. הקלה החליפה שלוש סמלות. הסמלה הראשונה הייתה גם ככה קצרה, הסמלה השנייה הייתה כבר כלום, הסמלה השלישית בגד ים. 36,000, להיחסה יש. ולחתן ילדה יתומה, סמלה פשוטה ב-5,000 שקל, לאנשים אין. כמה אנחנו הפכנו את הצדק בעולם הזה, הפכנו עיקר לטפל, טפל עיקר. סליחה לביטוי, לזבל, לסמים, לאלכוהול, לכולם יש. אבל לדברים טובים וקדושים, פתאום אין. זה משגע אותי. זה משהו שיכול לטרף אותי. באתי לאיזה אחד, אמר לי, כמה עולה מזוזה? אמרתי לו, 300. 15 אינץ', מהודר א'. נו, אתה מבין? חרדים גנבים. אמרתי לו, תקשיב לי רגע, יא לא חרדי. כמה עלה לך הדלת? אמר לי, 25,000, אבל זה עבודת יד. אני רק רוצה להגיד לך שהדלת ב-25,000 לא שומרת עליך. ומי שמחר לך ב-25,000, הוא יביא 15,000, נכון? כן. הוא לא עבד יותר קשה מסופר סתם, שמרוויח 100 שקל על יום שלם שכותב מזוזה.
רק אצלך כי אתה שונא תורה, הנגר שרוויח 5,000 יותר צדיק מסופר סתם שמרוויח 100, כי אתה לא אוהב תורה. יש אנשים שישקיעו בהכל, אבל לא במה שצריך. הם ייתנו לכולם, אבל לא למי שצריך. אני מאחל לכם שתמיד תעשו חסד ולא חסר. דרך אגב, בזה אני מסיים. שמע ישראל, השם אלוקנו השם, לא נכון. שמע ישראל, השם אלוקנו השם, אחד. ראית איך זה כתוב בסידור? תביא סידור. לירון, מה, לא, לא. מה כתוב בסידור בשמע ישראל? בדלת, מה כתוב בסוף? מה זה שפיץ? למה האות גדולה או קטנה? למה הדלת? הדלת גדולה, למה היא גדולה? כי דלת מאוד דומה לרש. אז הגדילו לך את האות כדי שתראה שיש צ'ופצ'יק קטן, קוץ קטן בדלת. כי בחיים אתה עושה דברים שהם חסר ולא חסד. כשאתה נותן למי שלא ראוי, אתה החסרת ממי שראוי. אז לא עשית חסד, עשית חסר. שלא נהיה שמה ישראל השם אלוקינו השם אחר. שיהיה השם אחד. שלא נעשה חסר, נעשה חסד. אני בינתיים מרגיש כמו הכותל, רק פתקים בין פורת יוסף. השיעור כולו לעילוי נשמת רבינה בן נאווי, אבשלום בן נערה וגולסורה גילה בת סנם, משה בן רחל, פולי בן שולמית, וגם עדי בת נורית, גרשון בן ניצה, אלן בת חנה, שרה בת חווה, יוסף בן מנתנה, ורפואה שלמה לשמחה בת רחל. חבר'ה, היה לי כיף לראות אתכם, אחרי 25 שנה חלקכם. את שי מדי פעם אני עוד רואה בולגה ככה מדי פעם. יש פה אנשים שאני עוד רואה אותם ככה מדי פעם, משתבח שם הולד. כיף היה לראות פה אנשים שלא ראיתי הרבה שנים. אני אוהב אתכם. שיהיה לנו ברכה והצלחה. שיהיה לנו תמיד סייעתא דשמיא גדולה. שהבית הזה יהיה תמיד הקדושה והטהרה. שתמיד יהיה פה החסד ולא יהיה פה חסר לעולם. ושתמיד תעשו ותצליחו. אמן ואמן. ברוכים תהיו. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.